אלכס, מה קורה? דנה, מה נשמע? זה סוף סוף וואי, קורה. וואי, ממש, טוב, כאילו, גם עד שאנחנו נפגשות, אז זה בכלל לוקח לנו שנים עד שאנחנו מצליחות לקבוע משהו עם הלו"ז שלנו, אבל ככה, את יודעת, גם הייתי צריכה לחזר אחרייך איזה כמה חודשים עד שהסכמת סוף סוף לעשות לי את הראיון הזה. ממש לחזר. ככה כזה, למי שלא לא מכיר אותך, אז את ואני עבדנו ביחד בחדר ניתוח בשיבא. נכון. איפשהו באמצע הקורונה, נכון? עזבת? הקורונה, כן. וואו, מטורף. זו תקופה מטורפת באמת לעזוב, וככה, זהו, כי באמת כאילו כל תקופת הקורונה נורא מבולבלת כבר, וכאילו הכל כזה, אמנם זה היה תקופה ארוכה, וזה מרגיש כזה כאילו זה הכל נדחף באיזה חודש אחד, אז אלכס ואני באמת כבר, האמת, חשבנו על כל הכיוונים האלה הרבה לפני, ולא ידענו כל כך מה לעשות, ואפילו הקלטנו כמה פרקים בפודקאסט ביחד, זה היה איזה 4 פרקים וככה, וזהו, הוא נקרא במדרגה הראשונה, אם למישהו ממש בא לחפש את זה בספוטיפיי, אז אתם מוזמנים, אני אפילו אמצא אותו וישים קישור למטה, היה לנו שם דווקא כמה שיחות מעניינות. אז אלכס, אבל ככה למי שלא מכיר אותך, אז בואי תספרי לנו על עצמך, על המסלול שלך, על מה עברת, מההתחלה ועד היום. יאללה, מההתחלה. אז נולדתי סתם. אוקיי, אז התחלתי לעבוד בתור אחות ישר בתל השומר. התחלתי קצת במחלקה, בטיפול נמרץ ילדים. תמיד ידעתי שאני רוצה להגיע לחדר ניתוח, אבל עכשיו אנחנו מדברים קצת על סיעוד, תמיד אומרים תיכנסי קודם למחלקה ותתנסי ברפואה, בסיעוד האמיתי, אז הגעתי לשם מהר מאוד, הבנתי שאני לא רוצה, לקח זמן לעבור מחלקה, כולנו יודעים מה זה לעבור מחלקה, אז אחרי שכמה חודשים ואולטימטומים מצאתי את עצמי בחדר ניתוח. בהתחלה באמת הייתי בעננים ומאוד אהבתי את כל האווירה של החדר ניתוח והניתוחים והרפואה, אבל אני חושבת שכמו בכל תחום, בכל מקצוע, בכל מחלקה, המקצוע שלנו הוא שוחק, זה לא משנה מה אנחנו עושים. אנחנו מבינים איך החיים שלנו הולכים לראות עוד 5 שנים, עוד 10 שנים, ועד הפנסיה. אנחנו יכולים לראות את זה מהצוות שלנו. זה אנחנו, רק בגיל אחר, בוותק אחר. והבנתי שמשהו לא מוצא חן בעיניי, שהרגשתי, היה לי מאוד קשה לעבור את כל השלב של הלימודים, להתקבל ללימודים, למצוא את הכסף, לחיות כסטודנטית, כולנו יודעים מה זה. עבדנו קשה בשביל להגיע ליום שאנחנו אומרים, אוקיי, יש לי תואר, אני אחות, אני עובדת בבית חולים, יש לי ביטחון כלכלי, זה כן נתן איזשהו ביטחון כלכלי, כל אחד, גם כאן כנראה הדעות הן חלוקות, אבל בגדול זה מקצוע בכיס, שלא משנה מה, אנחנו תמיד נהיה מועסקות. אז בהתחלה זה היה היי מאוד גדול והצלחה מאוד גדולה, אבל תמיד אנחנו אמורים להתפתח בחיים. ומה שהיה לי נכון כשהתחלתי את המקצוע, אחרי 4 שנים הבנתי שאני כבר לא מתפתחת, לא מדברת על ללמוד עוד ולהתמקצע עוד בתוך התחום שלי. אני הרגשתי בתור אלכס שאני מפסיקה להתפתח, שאני עומדת באיזשהו אותו מקום, וזה אומר שאני יורדת למטה. התחלתי לשנוא לקום בבוקר, לשנוא את ימי ראשון, כל הלחץ הזה של הכוח אדם. בקיצור, נהיה ממש ממש קשה, וממש הפסקתי לאהוב לבוא לעבודה. הפסקתי לקדם את עצמי, הבנתי שזה לא, למקום טוב אני לא אגיע. גם בפן האישי, אנחנו חוזרים הביתה, אנחנו מביאים את האנרגיות האלה, ואם לא כיף לנו בעבודה, אז אנחנו גם מביאות את זה הביתה, איך החיים שלנו יראו עם זה, ואיך החיים של בני המשפחה שלנו יראו עם זה. אז לא רציתי את זה, אמרתי, אוקיי, אלכס, את נכנסת עכשיו למערבולת חדשה, לכי תמצאי מה את עושה ואיך. וזה גם קשה, כי חשבתי שאת התהליך הכי קשה כבר עברתי, שהגעתי לנחלה, והבנתי שזה מתחיל מחדש. והתהליך הזה הוא קודם כל פנימי, קודם כל מתחיל מבפנים, במחשבות, בערעורים, את לא באה לעבודה, מצהירה שאת עושה משהו חדש ומתפטרת ואת אומרת אוקיי, לאן הולכים ימינה שמאלה? זה לא עובד ככה, קודם כל מחשבות, מתחילים דיבורים ואז שואלים אותך, אז כל מיני שאלות נגיד, אז מה היית רוצה לעשות? היית רוצה להיות עצמאית? ואז שואלת את עצמך, באמת, הייתי רוצה להיות עצמאית? ואז את אוהבת אומנות? ואז התחלתי לדבר נגיד על עיצוב, אני מעצבת פנים. ואז שואלים אותך שאלות, אז את רוצה להיות עצמאית, או מה את רוצה לעצב? אז מעניין, מה אני באמת רוצה לעצב? ואז ככה לאט לאט עם השאלות, יש איזושהי הבשלה פנימית, גם שואלים אותך, גם את מוציאה את זה החוצה,
מדברת עם אנשים, מספרת מה את עושה, ואז הם ממקדים אותך, ואז את אומרת, מגיע איזשהו שלב שאת אומרת, אוקיי, אני מספיק מוכנה, אני מספיק יודעת מה אני רוצה לעשות בשלב הבא, בשביל לעשות אותו. וכמו שאמרת שאנחנו מכירים, אז איפשהו השיחות האלה התחילו ביחד, אני התחלתי לשתף אותך במה קשה לי, ובמה דווקא אולי חשבתי כן לעשות. עיצוב פנים זה משהו שתמיד אהבתי, אבל תמיד הסתכלתי על זה בתור תחביב, לא ראיתי את זה בתור מקצוע, זה לא מקצוע מבוסס, שנותן איזשהו ביטחון כלכלי, זה היה נראה לי יותר משהו שרואים בטלוויזיה, בסדרות, בתים יפים, זה כזה, זה nice to have. ובאיזשהו רגע אמרתי, רגע, מי אמר שזה רק, אפשר להסתכל על זה בסדרות? זה יכול להיות אשכרה מקצוע שלי, אני יכולה באמת להיות אשת מקצוע הזאת, לא רק להסתכל על זה שם, ואז משהו השתנה לי ממש בראש, אמרתי, אוקיי, אני הולכת לעשות את זה. זה התחיל לרגש אותי, והפרפרים חזרו לבטן, בדיוק כמו שבימים שאמרתי, אני הולכת ללמוד סיעוד, והתחלתי לדמיין, והתחלתי לחקור איפה אני לומדת, מה אני עושה, יש לי לך תהליך, אני ישר באמת, שאני רוצה להיות עצמאית, שגם אני כבר בשלב בחיים שיש לי משפחה וילד, ולהיכנס עוד פעם להיות שכירה, נגיד בעולם של העיצוב פנים, אדריכלות, אתה נכנס למשרד, אתה מרוויח מינימום, אתה עובד מהבוקר עד הלילה, זה כבר לא משהו שאני יכולה לאפשר לעצמי, לא בשלב הזה, אני לא בת 23 ויש לי את כל הזמן שבעולם וזהו. אמרתי, אוקיי, עכשיו זה המאני טיים, עכשיו אני באה לעשות את המקסימום שאני יכולה בחיים האלה, ולא להגיד יש זמן. אז חיפשתי מסלול שאני יכולה ללמוד שזה יתאים לי לשלב שלי בחיים. אז הלכתי ללמוד בבית ספר לעיצוב פנים 6B בתל אביב. זה מסלול של שנה, שנה וחצי, שאפשר לשלב אותו ביחד עם הלימודים. במקביל לאט לאט הורדתי במשרה. וגם התחלתי לבנות את השלב הבא, מה אני אעשה כשאני אסיים את הלימודים. עם מי אני אעבוד, איזה פרויקטים אני אעשה, זאת אומרת כל הזמן יש שלב שהוא עשייה, שלב שהוא בראש מתחיל להבשיל את השלב הבא, זה לוקח זמן. עוד פעם אני חוזרת שאמרתי בהתחלה שהדברים התחילו להתבשל בראש עד שהם יצאו לפועל, בראש כל זה היה אצלי, אני חושבת משהו כמו שנה, עד שממש הדברים יוצאים. אז אם אתם מסתכלים עכשיו נגיד את הרעיון הזה ואתם, הסיבה שאתם מסתכלים על זה כי אתם חושבים מה אתם יכולים לעשות אחרת, אז או איך לעשות אחרת, ואתם אומרים, אבל זה לא אפשרי כרגע, כי יש לי תשלומים לשלם, יש לי עבודה שאני לא יכול לעזוב, יש לי מחויבויות, וכל אחד והסיבות האישיות שלו שלא חסר, אז קודם כל זה מתחיל במחשבה. לא חייב עכשיו לזרוק את כל הכלים וללכת לעשות דברים. מתחיל במחשבה, אחר כך עולה רעיון שהוא בר יישום, ולאט לאט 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 אנחנו מצליחים לגרד את כל התמונה ולראות באמת איך הדברים אפשריים. אני רוצה גם להגיד שבאיזשהו מקום השיחות איתך נגיד מאוד עזרו לי, כי תמיד יש את האנשים, את יודעת, סביבנו, שאומרים, כן, העבודה חרה, כן, העבודה חרה, אבל כאילו לא קורה שם כלום. כאילו אומרים, כן, העבודה מסריחה, ואז יום למחרת באים לאותה עבודה. כן, אני לא אוהב את העבודה, אבל אז שנה אחרי עוברת והם עדיין שם. אנשים כאילו שהתלוננו יחד איתך ואיתי על העבודה, 98% מהם עדיין עובדים באותו מקום, באותה מחלקה, באותם תנאים, כאילו עם אותו בוס, הכל אותו דבר, כאילו. רק אז בפנים יותר קשה, בלב. כן, כי הם נשארים באותו מקום, הם לא מתקדמים. עכשיו, אני מקבלת הודעות לפעמים מאנשים, את יודעת, שעבדנו איתם, ואני, את יודעת, והם שואלים אותי שאלות, אני חושבת לעצמי, כאילו, לא טוב לכם, תצאו משם, כאילו באמת, את יודעת, אין לי משהו. אבל כן, דיברת על זה שבאמת יש איזשהו תהליך, ושהתהליך מתחיל במחשבה. המחשבה, עכשיו בשביל ככה לפתח את המחשבה, נגיד בשביל אנשים שעוד לא בטוחים מה הם בדיוק רוצים, איך הם באמת יכולים, נגיד לפי הניסיון שלך, כן? מה באמת עזר לך להבין שעיצוב פנים זה הכיוון בשבילך בסוף? האמת שזה, פה זה לא יעזור להרבה אנשים, זה פשוט בא לי כהברקה. זה משהו שתמיד היה לי כמחשבה, תמיד הייתי אוספת תמונות, איך יראה הבית שלי, תמיד גם בילדות הייתי מדברת שיהיה לי בית משלי, אני אעצב אותו עם מעצבת פנים, ואז יום אחד אמרתי, אני הולכת להיות מעצבת פנים, כן, זהו, החלטתי, וזהו, ופשוט לא היה דרך חזרה. קיבלתי החלטה, לא חשבתי איך אני הולכת לפעול מחר, אבל ידעתי בלב, זהו, אני הולכת להיות מעצבת פנים, הרמתי טלפון לאמא שלי, אמרתי, אמא תשמעי,
אני הולכת להיות מעצבת פנים, אני לא רוצה להיות יותר אחות. עכשיו, היא אמרה לי בסדר, זה מה שרוב ההורים אומרים, אמרה, בסדר, לכי על זה. כי החיים פתוחים, אנחנו באמת, אחר כך נסתכל אחורה ואנחנו נזכרת על דברים שלא עשינו. את אמרת שרוב האנשים לא עושים שום דבר עם התסכול שלהם, עם זה שהם לא מרוצים, והרוב נשארים ויישארו, זה נכון, כי פשוט נורא מפחדים, והאמת, הפחד לא עוזב, ואני בטוחה שגם לא אותך ולא אותי, לגבי איך יהיה, מה נעשה, לאן נצליח. ההבדל הוא שאנחנו פשוט צריכים לפעול ביחד עם הפחד. כי זה קצת מפחיד לעשות דברים חדשים. ברגע שאנחנו יוצאים מאזור הנוחות, ואנחנו לא הולכים למקום שהוא ידוע וצפוי, אנחנו לא יודעים מה אנחנו נפגוש, אם זה יהיה טוב או רע, מצליח או פחות טוב, איזה חוויה תיזכר לנו, אבל אנחנו פשוט חייבים לזכור שאנחנו הולכים ביחד עם הפחד ויהיה בסדר. אנחנו לא רוצים שהפחד ישתק אותנו. ועוד דרך זה פשוט לעשות צעד קטן. אנחנו לא אמורים לראות את כל הדרך לאילת, נכון שאנחנו יוצאים, זה כולם מכירים, אני מאמינה, לא יודעת, אולי מי שנחשף לכל הנושאים האלה. כשאנחנו נוסעים לאילת, אנחנו לא רואים את כל הכביש, אנחנו רואים רק כמה מטרים קדימה, אז את צעד אחד במטרים קדימה שאנחנו רואים, אנחנו צריכים לעשות צעד אחד, אחר כך יתברר לנו עוד משהו. את יודעת מה נזכרתי עכשיו בזמן שדיברת? שמעתי, סליחה, את הפודקאסט של איתן עזריה, ביולוגיה של הווינרים. יש לו איזה פרק, משהו, מה לעשות ב-90 ימים, לא יודעת, בקיצור, אני אשים חיבור למטה. תקשיבי, הוא אמר שם משהו חכם. הפחדים תמיד יהיו, לא משנה מה. יהיה פחד של להישאר, יהיה פחד של... יש פחד של להישאר, ויש פחד של, את יודעת, של הצלחה, ויש הרבה סוגים של פחדים. אז כאילו זה בחירה שלך ממה לפחד. האם אני מפחדת מלעשות שינוי, או שהאם אני מפחדת מהאם אני אצליח בשינוי הזה? האם אני מפחדת לא יודעת מה, מלהישאר, מלאבד את הביטחון הכלכלי שלי, או שהאם אני מפחדת שנגיד העסק החדש שאני פותחת לא יצליח? פחד כאילו הוא יהיה בכל מקרה. ואז פתאום כששמעתי את זה דווקא, אז הייתי כזה, יואו, כאילו, זה חכם, תכלס, יש משהו בזה. נכון, גם כשאנחנו נסתכל על הדמויות הכי ידועות והכי מפורסמות, ואפילו גם על ראשי ממשלה, פוליטיקאים, זמרים, הם כולם מפחדים. רגע לפני שביונזה עולה לבמה, יש לה פחד, אבל היא הולכת ביחד איתו. זה לא נעלם. אם זה נעלם, זה רק כי הבן אדם מת. אין דבר אחר. זה רגשות שהם טבעיים, ואם הם קיימים בנו עכשיו, הם יהיו קיימים בנו, לא משנה באיזה שלב הצלחה אנחנו נהיה. זה חלק מהערכה שאנחנו תמיד מסתובבים איתה בחיים. אז ככה מרגיש לי כאילו שעצה טובה נגיד לאנשים שהם עדיין בשלב ההתלבטות, ושהם לא יודעים מה בדיוק הם רוצים, זה למצוא חברה או חבר, לא משנה, מישהו שככה מצד אחד מבין אתכם, אבל מצד שני שהוא גם מחפש את הדרך להתפתח קדימה, ולא משאיר אתכם למטה. אני יכולה להגיד לך נגיד, באמת, את יודעת, אני מספרת חופשי את כל התהליך שלי, אני יכולה להגיד לך שבחודשים האחרונים שעבדתי בחדר ניתוח, את כבר לא היית שם, הייתי בן אדם כבר פשוט נוראי. כאילו באמת, אי אפשר היה לעבוד איתי, הייתי כל כך מתוסכלת, זה היה פשוט זוועה, ואני חושבת שבאותה תקופה באמת לא כל כך דיברתי על הדברים, לא כל כך תכננתי תוכניות קדימה, פשוט אמרתי כאילו, די, אני לא רוצה יותר כלום, וזהו, ומספיק. וזה באמת היה באיזשהו מקום, מצד אחד הירידה שלי, המנטלית, אבל מצד שני גם זה מה שדחף אותי לצאת, ופשוט להגיד די, מספיק וללכת. בעצם זה כזה סוג של מאזניים, מצד אחד אנחנו אומרים יש את הפחד אם אני עכשיו אצא לעצמאות ומה הסיכוי שאני אכשל, מה הסיכוי שאני אצליח, הפחד הוא מאוד גבוה, ויש את הפחד שאני אהיה תקוע פה בעבודה שלא טוב לי כל החיים. שני הפחדים קיימים. אם נגיד הפחד של להישאר באותו מקום פתאום מפטר אותנו, או סיבה אחרת שיגרום לפחד הזה להישאר במקום הזה, יגדיל את החוסר ביטחון שלנו, את החוסר רציבות שלנו, אז אנשים פתאום החליטו לעבור לצד השני ולהגיד, טוב, יאללה, פאק.
אז גם ככה כבר אין לי פה הרבה מה לאבד, אני הולך על הצד השני, אני אפעל עם הפחד השני. ועוד משהו שרציתי להגיד על סביבה, את אומרת, תמיד צריך שיהיה מישהו לידינו, אז באמת, אחד הדברים שיקבעו מי אנחנו נהיה, איך אנחנו נתנהג, איך אנחנו נחשוב ומה נעשה, זה הסביבה שלנו. בדרך כלל זה 5 אנשים הכי קרובים לנו, אנחנו נהיה ממוצע שלהם, ומה שזה אומר, עוד משהו שאני רוצה להגיד לגבי זה, שאם אתם באמת תקיפו את עצמכם באנשים שנמצאים במקום שאתם רוצים להיות שם, אפילו אם זה ממש ספציפי לתחום שאתם אוהבים, והיום זה גם אפשרי מבחינה דיגיטלית, אתם גם לא חייבים להכיר אתכם. יש היום קורסים, יש היום אפשר לעקוב אחרי אנשים באינסטגרם, ביוטיוב. אם אתם מעבירים זמן ולצפות בתכנים, באנשים שעוסקים במה שאתם רוצים, זה גם סוג של סביבה שלכם. אין מה לעשות, זו סביבה דיגיטלית, והיא הסביבה שלנו. אז אם אתם מקיפים את עצמכם בזה, אז לאט לאט אתם תהפכו להיות יותר האנשים האלה, כי זה המחשבות שלכם יתמלאו בזה, והמחשבות הן מולידים תוצאה של פעולה, ואין לזה, אי אפשר, אין אופציה אחרת. ועוד משהו, אני חושבת שגם זה משהו ששמעתי הרבה פעמים, ואני חושבת שזה ממש נכון, לא תמיד יתמכו בנו, כשאנחנו נרצה לעשות משהו כל כך שונה וקשה, ולפעמים, ולרוב, זה יהיו האנשים שהכי קרובים לנו, אם זה בני זוג או משפחה, שלפעמים יש את ההורים, למרות שהם כבר מבוגרים, עדיין תמיד יש איזשהו מין חשש, או פחד מאכזבה שהם לא יהיו גאים בנו. אז אני רוצה להגיד שלא תמיד צריך לשתף את כולם במה שאנחנו רוצים לעשות. אם אנחנו יודעים שלא נקבל פידבק טוב מהם, ורק גם נגרום להם לדאוג, כי בסך הכל למה הם אנשים בסביבה הקרובה שלנו לא יתמכו בנו, כי הם יפחדו בדיוק כמונו, רק יפחדו עלינו, הם מדברים והם ירצו מהפחד להגן, של עצמם, כן. כן, וגם הם ירצו להגן עלינו, אם זה אנשים ממש קרובים, אז הם יגידו אל תעשה את זה, וזה לא בטוח, ומה אתה צריך, ויש לך עבודה טובה, אז לא תמיד צריך לשתף אותם, כי אנחנו לא נעשה לא טוב, לא להם ולא לנו. כן, אני מסכימה עם זה. זה גם לא אומר לשמור סוד, זה פשוט אומר נכון, לבחור מה לשתף עם מי. נכון. כי זה, ממש לא לשמור סוד, זה גם, לא צריך לשמור דברים בפנים והכל, אבל אתה יכול לבחור איזה שיחה לנהל בארוחת שבת או בחגים, אז זה לא תמיד למצוא את האנשים שאתה רוצה לדבר איתם על הדברים שכן חשוב לך לפרוק, זה הכל, כן. בול, אני מסכימה איתך. אז בעצם אם נגיד עכשיו מישהי שומעת את מישהו, כן, לא משנה, אנשים שומעים את הסרטון הזה, ואומרים, וואי, את יודעת, האמת שגם אותי תחום העיצוב ככה מעניין, העיצוב פנים. כי את, לא דיברנו על זה, אבל את מעצבת פנים ובחרת בהתמחות של מטבחים בסוף, נכון? כן. זה היה לנו תקלה טכנית קטנה, החלטנו לצלם את הכל בזמן ככה סערה, אז אלכס, התחלת בדיוק לספר לנו על מי את ככה, מה התפקיד שאת עושה בתוך העיצוב פנים. טוב, אז אני מעצבת פנים, אני כבר 3 שנים עצמאית, אני עובדת בתחום הפרטי, זה אומר שאני עובדת עם לקוחות פרטיים שמשפצים דירה או בית, לעומת התחום המסחרי, שזה משרדים וכל מה שקשור למסחר ועסקים. זה ככה החלוקה העיקרית שקיימת בתחום, אז אני בתחום הפרטי, ועכשיו את כבר יודעת שאני גם מתמחה בתכנון מטבחים. יש פשוט, יש לזה המון צורך, המון ביקוש, המון אי הבנה של מה זה באמת לתכנן מטבח, והיום אנחנו כבר יודעים שהמחירים עולים עבור, בכלכלה שלנו בארץ הכל עולה, אז גם מי שיודע, אז כל תשומות הבנייה וכל מה שקשור לרכישת דירה וכל העולם הזה, המחירים שם עלו פלאים מאז הקורונה, אז אותו דבר גם נגיד המטבח. המטבח הוא חלק מאוד גדול מהתקציב שלקוח משקיע ברגע שהוא נכנס לתחום העיצוב, וזה ממש, בוא נגיד בשנים האחרונות ממש נולדה כמו נישה, שאנשים מתחילים להבין את המשמעות של כמה חשוב באמת לשים דגש קודם כל על המטבח ולהבין שם, וזה ממש כמו ברפואה, יש רופא משפחה, יש אורתופד, יש אורתופד כף יד, אז לפעמים יש צורך לרדת לרזולוציות האלה, ואני ממש נהנית. את יודעת מה ממש אהבתי בתהליך שלך? שלא רק שעברת את המיקוד הזה של אני רוצה להיות מעצבת פנים, אלא גם בתוך זה עברת מיקוד, אז סיפרת לי שהבנת שאת לא אוהבת רק להלביש את הבית, אלא ממש לעצב אותו,
ואז בעצם מתוך זה הגעת למטבחים, נכון? נכון, כי אני אוהבת שההלבשה היא חלק של התכנון, קודם כל של לתכנן את הבית חכם, את הקירות, את החלוקה, שתהיה תנועה נכונה בבית, בהתאם לצרכים של המשפחה. כשמקבלים דירות קבלן, אנחנו הרבה פעמים אחרי שנכנסים לדירה, לקוחות מבינים שיש בעיה, שזה לא מותאם לצרכים שלהם, שהסלון הוא לא נוח, והמטבח הוא לא נוח, והחדרים לא מתאימים, והשירותי אורחים תקועים באמצע שום מקום ואף אחד לא צריך אותם. אז הלב שלי נמצא בתכנון של הבית, ואחר כך, אחרי שעשיתי את כל השלד, בוא נגיד של הדירה, אני אוהבת להלביש. בגלל זה הלכתי ללמוד עיצוב פנים, יכולתי גם ללכת ללמוד באמת רק סטיילינג, אבל אני מאוד מאוד נמשכת לעולם של התכנון והסרטוט, וככל שאני מדייקת יותר, ככל שעוברים השנים ואני עובדת יותר, אז אני ממש מבינה איפה הלב שלי נמצא. איזה מגניב זה, באמת, כאילו, לפעמים אני נזכרת כזה איך היינו יושבות, וכשהיינו זוכות ככה לעבוד בחדר ביחד, אז זה היה ממש כיף בחדר ניתוח. אז, ואת יודעת, ולראות אותך איפה את עכשיו, זה באמת ממש מטורף בעיניי, וככה את ההתפתחות שלך ואת ההתקדמות שלך. אז כן שאלתי אותך כזה לפני ההפרה שלנו, מה ככה העצה שאת יכולה לתת לאנשים אחרים נגיד שצופים בזה, וגם יש להם איזשהו רצון לאיזשהו תחום עיצובי? נכון, יש באמת כמה תחומים. עיצוב זה עולם מאוד רחב, יש עיצוב פנים, עיצוב דיגיטל, עיצוב, יכול להיות שזה עיצוב אופנה, יש המון דברים. באופן כללי, כל מה שקשור לתחום הזה, תובנות שאני קיבלתי לאורך השנים, בוא נגיד, שחשוב לקחת בחשבון שהדרך היא, אני אגיד את האמת, הדרך היא לא פשוטה ועם הרבה אחריות, ואנחנו צריכים תמיד לזכור את זה כמו, כשיצאתי לעצמאות הרגשתי קצת כמו שהכרזתי שאני הולכת ללמוד סיעוד, אבל כשכבר יצאתי לעצמאות אחרי שסיימת את הלימודים, זה כמו להירשם לתואר, אבל את בונה את הסילבוס לבד, את השנים לבד, את צריכה להבין מה בא אחרי מה. את בונה הכל לבד, את הולכת, נכון שאת הולכת לבתי חולים ומחפשת לבד את המשרה, אבל גם התהליך הזה של להפוך באמת להיות מעצבת פנים עצמאית, את צריכה ללכת ללמוד שיווק, איך לנהל את העסק, את צריכה לרדת לרזולוציות של התמחויות. כשסיימתי את הלימודים זה הכל טוב ויפה, וסיימתי בהצטיינות ועשיתי פרויקט גמר שהשקעתי בו המון המון שעות, אבל כשיוצאים לשטח צריכים לעשות הכשרות, ספציפית בעיצוב פנים, הכשרות מול קבלנים, איך בונים, לרדת לפרטי פרטים של הבנייה, לרדת לפרטי פרטים של הסרטוט, יש תוכנות, צריך ללמוד אותן. זה לא דרך קלה, אבל באמת שאתה פשוט מסתכל על שני הצדדים ואתה אומר, זה לא מעניין אותי מה דורש ממני, אני לא יכולה לחזור אחורה. אני פשוט לא יכולה. אז אני יודעת שאני אעשה את זה, וככל שיעבור יותר הזמן, אז אני אראה יותר את הפירות של זה ואת הניצנים של זה, ונכון שמצד אחד קשה, ואז ישר מגיע תגמול, שאתה רואה את הלקוח, רואה את מה שעשית, רואה את ההתקדמות שלך, זה סוג של אתה בונה את עצמך. אני לא אגיד שזה קל ושזה כל הזמן כיף, זה גם שאנחנו, כל דבר שאנחנו עושים, כמו שאנחנו עושים ספורט, ואנחנו רוצים לרדת במשקל, או לקבל איזושהי תוצאה, לא תמיד כיף לנו לקום בבוקר, לאסוף תיק וללכת לחדר כושר, אבל אנחנו רוצים את התוצאה. זה אותו דבר פה, והאמת שזה לא רק בעיצוב פנים, אני לא יודעת, כל תחום הוא קצת אחר, יכול להיות אם את רוצה למכור מוצר, את לא צריכה לעבור הכשרות אינסופיות בנושא המוצר, את פשוט צריכה לדעת שיווק ולבנות העסק, אבל בטח יש שם ניואנסים אחרים, אבל זה עולם ומלואו, וזה ממש כמו התמחות בפני עצמה, הרבה אוטודידקטיות, המון, המון, המון. אני חושבת טוב, אני לא אימא, אבל אני יודעת שאפשר להגביל הרבה פעמים את בניית עסק לגידול ילד, שזה לא תמיד כיף וזה לא תמיד נחמד, אבל כאילו את מסתכלת על זה ואת אומרת, אין מצב שאני הולכת אחורה. זה לא שאני לא יכולה ללכת אחורה, זה גם שאני לא רוצה ללכת אחורה. אם את אומרת לי עכשיו, דנה, לכי לעבוד בחדר ניתוח, אני מאבדת את השמחת חיים. כאילו באמת, כשהלכתי לעבוד בחדר ניתוח השלישי כבר, ונכנסתי אליו, אני פשוט זוכרת את היום הראשון שנכנסתי אליו, ואמרתי לעצמי, מה את עושה פה? כאילו, מה זה קשור עכשיו?
כאילו, יודעת, וזה מעצבן, כי לפעמים את מגיעה למצבים שאת מתכננת תוכניות, ווואלה, את יודעת, החיים מתערבים, יש חשבונות לשלם, יש דברים לשלם, ולפעמים אנחנו באמת מביאים את עצמנו גם למקומות שאנחנו לא כל כך רוצים להיות שם. אבל אצלי ספציפית, בגלל שהיה לי באמת תוכנית, אז גם הייתי שם חודשיים שלוש, ותודה רבה, יודעת, זה מילא את מקומו מה שנקרא, סליחה, אני מצטערת, הצוות שם היה ממש אחלה וזה, אבל זה מילא את מקומו מבחינתי, ותדעת, ויצאתי משם. אז זה גם כזה משהו, את יודעת, שחשוב לזכור, כאילו אנחנו זורמים עם החיים בסוף, אנחנו עושים מה שחשוב לנו. וכמו שאת זוכרת, היה לנו אז את השיחות של, וואי, בא לי איפשהו למצוא כזה הקלטה של כל השיחות שהיו לנו אי פעם, ופשוט לשים אותם. אבל היה לנו פעם איזו שיחה נגיד על ניר דובדבני, ושאמרנו, אין, השיטה שלו זה ללכת ולטרוף ולעשות, וזה אחלה וזה מדהים, אבל זה לא מתאים לכולם. וכאילו, ולכל אחד יש את הדרך שלו לעשות את הדברים. נכון. זה מה שאת מזכירה לי, שאני רוצה להגיד שבסופו של דבר לכל אחד יש את הדרך האישית שלו, ונכון שאנחנו צריכים ללמוד מהרבה אנשים איך לעשות את הדרך, אבל תמיד צריך לזכור להקשיב לעצמך. וגם אם יש בכם איזושהי תחושה שאתם רוצים להגשים משהו שאתם לא עושים, התחושה הזאת אף פעם לא תעזוב אתכם, בחיים היא לא תעזוב אתכם אם לא תעשו את זה. אתם יכולים להתכחש אליה, להתנגד אליה כמה שתרצו, אם יש לכם משהו שאתם רוצים להגשים בחיים, כנראה בשביל זה הגעתם לעולם, בשביל להגשים את הדבר הזה, אתם יכולים להתנגד לזה, יהיה לכם קשה, תחיו עם זה במלחמה כל החיים, אבל זה תמיד יבקש לצאת החוצה. ותמיד כשאנחנו מתחילים לעשות את הדרך, אנחנו נצטרך להקשיב לעצמנו וללב שלנו, ואחרי שאנחנו מקבלים עצות ולומדים מאחרים, לקחת את מה שנכון לנו. זה ממש, לגמרי, גם מהשיחה שלנו, כאילו, תיקחו מה שנכון לכם, זה החיים, מה שנקרא, של אלכס ושלי, וזה היה מה שהיה נכון לנו, אלכס ואני מצאנו שפה מאוד משותפת, והיה לנו ממש כיף, אולי בגלל זה גם סירבת ככה להתראיין אצלי. מתי סירבתי לי? סירבת, אני כבר חודשים רדפתי אחרייך. לא, אין מצב. לא נפתח את זה עכשיו. אולי זה הפחדים שדיברו. כנראה. תמיד רציתי. אלכס, ככה, אני רוצה רגע להחזיר אותנו לדקה לתחילת השיחה שאמרת, שלי אישית נגיד היה מאוד קשה למצוא את מה אני באמת רוצה לעשות, לקח לי המון זמן, אבל נתת איזושהי נקודה בהתחלה שאני חושבת שלא נתנו עליה מספיק דגש, את העניין הזה של הפרפרים בבטן, שפתאום את עושה משהו ואת מרגישה, וואי, זה כל כך נכון לי, כי כאילו זו תחושה שברגע שמרגישים אותה, אי אפשר להתבלבל. זה ממש ככה. גם נכון. דרך אגב, אני לא תמיד ידעתי להקשיב לעצמי, תמיד יש איזשהם אין סוף מחשבות, אין סוף, אלפי מחשבות עוברים לנו ביום, אלפי רגשות, אבל עכשיו אני יודעת ממש לזהות, למדתי עם הדרך לזהות את הרגשות, זאת אומרת, אם אני מרגישה עכשיו פרפרים, אז אני יודעת ללכת לשם, אם אני מרגישה פחד, אני יודעת לשאול את עצמי, האם זה פחד שאני מפחדת, כי סתם אני מפחדת, זה לשלב הבא שעוד לא עשיתי, או שזה משהו שאני לא אוהבת. זה משהו שאנחנו צריכים לפתח את ההקשבה העצמית, ולתת לזה להוביל את עצמנו. אנחנו צריכים, כשאנחנו פותחים עסק, אנחנו מתפתחים המון אישית ורוחנית, זה אי אפשר בלי זה, באמת, וזה ממש מרגש, זה ממש תהליך פנימי, ואתם מרגישים כמה אתם צומחים וגדלים, וזה מדהים. ובאמת כיף לי שאני מעצבת פנים ומעצבת בתים, כי אחר כך שרואים את התוצאה, ואני רואה את האנשים שנכנסים לבית חדש, כמו שהם רצו, זה סוג של הגשמת חלום, זה כמו להגשים עסק, וגם להגשים את הבית שלך, כשאתה מתעורר בבית כמו שאתה רוצה, אתה קם לבוקר חדש, אחר, אתה קם לחיים אחרים, זה נותן לך ביטחון, זה נותן לך את השלווה הזה, אני ממש שמחה שאני יכולה לתת את המתנה הזאת לאנשים, ואני מרגישה שזה כל כך מדויק לי, אז כרגע אני חושבת שאני הגעתי באמת למקום שלי, שטוב לי. זה מגניב. זה מרגש. וואי, זה ממש מגניב. את יודעת מה, ואני רוצה לשאול אותך עוד איזושהי שאלה, אולי קצת להקשות עלייך. מה את מרגישה, נגיד שבזמן, כשהיית אחות, יש איזה שהן איכויות, תובנות,
שלקחת איתך לעבודה החדשה, שאת חושבת נגיד שעושים אותך דווקא מעצבת פנים טובה יותר בגלל שהיית אחות קודם? כן, כן, חד משמעית, ולא תמיד ידעתי את זה, לא תמיד ידעתי להגיד שזה זה. תמיד אומרים, יש משהו שעשיתם בחיים עד הנקודה שאתם הולכים להיות עצמאים, שיכול לשרת אתכם. אז אני ראיתי שיש מעצבות שאמרו, הייתי מנהלת פרויקטים, יצאתי מההייטק ועשיתי דברים, ואמרתי, אוקיי, אז אני לא ניהלתי פרויקטים, ומה באמת אני מביאה מהתחום? הרבה פעמים שאלתי את עצמי את השאלה הזאת, ואני רואה אותה, את התשובה של זה בשטח, שהתקשורת שלי עם אנשים, קל לי מאוד להבין את הצד השני, קל לי מאוד להרגיע אותו, לראות אותו, להבין מה הוא חווה. זה לא תמיד הכל בהיי ובהתרגשות שמעצבים את הבית. בהתחלה כשמדברים על החלום, על ההשראות, על ההדמיות, מתרגשים. ואז נכנס, זה תמיד סוג של כזה תהליך שהוא מלווה בעליות וירידות שהן תמיד אותו דבר, אותן עליות ואותן ירידות באותן נקודות זמן. ברגע שמתחילים להוציא כספים ומתחילים לשבור את הבית, הלקוח מתחיל לפחד. אין בית יותר, זהו, הבית נעלם, הכל שברים והריסות, והוא הולך להוציא כספים שהוא לא מוציא ביום-יום. אנחנו לא מרגישים בנוח להוציא פתאום עשרות ומאות אלפי שקלים מהכיס שאנחנו קונים בית או משפצים אותו, זה לא מרגיש לנו נוח, זה לא יכול להיות לנו כיף, ואני יודעת שזה קשה. אז אני יודעת להיות שמה בדיוק כמה שהלקוח צריך, או כשהוא מקבל החלטה אצל ספקים. אני ממש מצליחה לקלוט אותו, אני גם רואה את זה עם הבן שלי שהוא קטן, הרבה פעמים אני שומעת אותו מדבר, ואני אומרת, אני מבינה, כמעט שומעת את המחשבות שלו, כמעט רואה את הצד שלו, וזאת אחת כנראה התכונות החזקות שיש לי, שמשרתות אותי הרבה בחיים, ובמיוחד בעסק, שאני מצליחה להבין את הלקוח ואת מה שהוא מרגיש ברגע הזה, ואני חושבת שזה כל כך חשוב, כי גם הם עוברים משהו מאוד מטלטל בחיים. אנחנו לא מעצבים את הבית כל 5 שנים, במינימום 15 שנה, וגם הרבה פעמים זה רק פעם אחת בחיים. זה משהו מאוד מטלטל ומפחיד. גם אם זה טוב, כמו שאמרנו על עסק, גם אם עסק הוא טוב, הוא עדיין מפחיד, אז צריך לדעת מתי להיות שם ולקלוט את הבן אדם ולתמוך בו ולתת לו את מה שהוא צריך. אז אני וואלה. מרגישה שזה מצליח לי. מדהים, מדהים, באמת, כאילו האמפתיה, היכולת שלך לדבר וככה כן. לקלוט את הבן אדם השני זה באמת מדהים. אבל תקשיבי, אני יודעת שאם ייתנו לנו את הבמה, אנחנו יכולות לטעון אחת לשנייה את האוזניים עד מחר, אז מה שנקרא בנימה אופטימית זאת, אני אומרת שבואי כזה, נתקרב לסיום, אבל רגע לפני, כן. אני כן רוצה לשאול אותך אם יש לך עוד איזה משהו שאת רוצה להגיד ככה למי שמקשיב. אני חושבת שבאמת דיברתי על הכל, היה לי חשוב להגיד שאם יש לכם איזושהי הרגשה פנימית שאתם רוצים לעשות משהו, אם לא תעשו את זה, זה לא יעזוב אתכם אף פעם. זה דבר אחד. דבר שני, תמיד יהיה פחד, גם לאנשים שנראה לכם שכבר העלו את הפסגה והצליחו ועשו את כל מה שהייתם יכולים לעשות עשירית מזה, הפחד לא עזב אותם לעולם, הם תמיד עושים את זה ביחד עם הפחד, כבר התרגלו. זה כמו שקשה לנו בחדר כושר וכואב לנו ולא כיף לנו, אנחנו ממשיכים לעשות את התרגיל, ממש ככה. ולעשות, לעבור לעצמאות או להתפתח לדבר חדש, זה התפתחות אישית, ואני גם מאוד מאמינה בהתפתחות רוחנית. יש הרבה שמאמינים, יש הרבה שעוד קצת מסתכלים על זה בעין או ביקורתית, או לא מבינים, לא מתחברים לזה, אבל זה בהכרח מגיע, כי פשוט אי אפשר בלי זה. זה צריך להיות נורא מדויק ונורא אישי, אז מדהים. זהו. מדהים, אלכס, באמת מדהים. וכאילו חשוב לי גם לציין שמן הסתם כל הכישורים והכל נשים למטה, כולל קישור לפרויקט האחרון שעסקת בו, שלא ניכנס אליו עכשיו, אבל הראת לי את התמונות וזה, זה היה משהו ממש מגניב, של עיצוב בית של 35 מטר, שזה הפרויקט שהיית חלק ממנו, שותפה בו. כן, זהו, חשוב להגיד שאני הייתי חלק ממנו, החלטתי להצטרף ביחד משרד המעצבות, באמת אחד המשרדים הכי מפורסמים בארץ, הכרתי אותם עוד לפני שלמדתי עיצוב פנים, הם אפשרו לעשות פרויקט משותף, ואתם תראו את התוצאות אחר כך, אז זה באמת מדהים. מדהים לגמרי. כן, אני אשים את כל הכישורים וזה, וזהו, ותודה רבה לך, אלכס, זה היה ממש כיף. תודה לך. יאללה. ביי ביי. היה ממש כיף, גם לי. ביי.